שלום לכולם, שלום נאור, מה קורה? שלום. היום אנחנו בדרך לפגישה עם עמרי כהן. Yeah, the one and only. The one and only, כן. עמרי כהן הוא ממועדון היזמים, מקים מועדון היזמים, ביחד עם מתן ניסטור. אני ממליץ לכם לעקוב אחריהם, כי התכנים שם פשוט מעולים. מדברים על כל הקטע הפיננסי, איך להיות יזם, איך להתחיל את הדרך הזאת, כל הבייסיק, כל הכלים הבסיסיים של... עשינו איתו רעיון. כן, ועשינו איתו גם פודקאסט כזה מאוד מאוד נחמד, שהוא דיבר קצת על הדרך שלו, ומה זה בכלל אומר להיות יזם, מה מרגיש יזם, ואיך בכלל להתנהל. בכל מקרה, באופן כללי, המועדון היזמים שלו הוא מעניין מאוד. אנחנו לא חברים שם, אולי בהמשך, הכי תדעי. המטרה שלנו היא לקבל ייעוץ על והכוונה עסקית לגבי הדרך שלנו, כי גם אנחנו, וזה בסדר גמור, זה לא בושה לומר דבר כזה, גם אנחנו צריכים ייעוץ. אתם יודעים, אנחנו לומדים, בני אדם מתפתחים אחד מהשנייה, וכמו שאלינו באים אנשים להתייעץ לגבי המומחיות שלנו, שהיא בעצם לבנות לכם זהות חדשה ולייצר לכם מה שנקרא מיינדסט, כן, מיינדסט חדש וטוטלי, ולשחרר לכם חסמים ומה שנקרא new identity, ממש מיתוג רוחני, כמו שנאור אומרת. אז גם אנחנו צריכים פה ייעוץ ממישהו שהוא בעל ניסיון כמו עמרי בקטע. איך אנחנו לוקחים את מה שאנחנו עושים, את העיסוק, to the next level, כדי להמשיך ליצור, נכון, להמשיך להוציא החוצה בצורה כזאת שהיא תהיה נפלאה לשני הצדדים. אני חושב, נכון, שאתה הולך להתייעץ עם בן אדם, אז יש לך איזשהו חיבור, משהו אנרגטי איתו, כאילו משהו בכימיה, אתה מזדהה איתו, יש לך איזושהי הזדהות איתו. זאת אומרת, שאנשים באים אלינו נגיד לייעוץ, אז הם כנראה הזדהו איתנו באיזושהי דרך, כי הסיפור, כי הטונציה, דרך דיבור שלנו, או... אנחנו אותה ישות, אז... יס. לא, יש אנשים שאתה לא מתחבר אליהם, ולא כל כך, לבוא אליהם לייעוץ, זה לא מדבר אליך, זה לא אותה שפה. אז אם עמרי, שאנחנו לא מכירים את עמרי לעומק, כן? אבל ממה שאנחנו רואים, וגם הפודקאסט שעשינו איתו, והכל זרם סבבה לגמרי ממש, אז יש מה שנקרא כימיה, בגלל זה אמרנו שנלך להתייעץ איתו, כדי שייתן לנו את ההכוונה, כי גם שמענו קצת עדויות על מה שאנשים שהיו איתו, וזה היה ממש סבבה לגמרי. מרשים. אז אנחנו נפגש איתו תכף. כן. ומה עוד, נור? אז מה קורה? מה חדש? מה חדש? יש, אני חושב שהתקופה האחרונה כזאת היא מלאה אנרגיות קצת מוזרות. זה ups and downs, גלים כאלה שעולים ויורדים, וזה מרגיש לפעמים out of balance, אבל מה חדש? לא, באמת, כי גם אנשים בקבוצת טלגרם שלנו גם כן רשמו שהם חווים מעין כאלה, כאילו הכל רץ הרבה יותר מהר, כל... נע פתאום מהר מאוד, כאילו גם אנחנו עוברים איזושהי תקופה כזו, גם של התפתחות, גם לנקות כל מיני דברים שהיו תקועים אצלנו, פאטרנים וכאלה, זה תמיד קורה, כן? אבל יש תקופות שזה ממש הארד קור, ווואי, זה חושך, אנחנו במנהרה, יש קצת אור, ממש אווירה רומנטית במצלמה. אבל הקטע הוא זה שזה אף פעם לא נפסק, אנחנו עוברים את התקופות האלו, וגם עכשיו, זה לא פוסק, כן. אני חושבת שזו תקופה שאנשים פתאום, הכל זה כל, זה כל הזמן חוזר, זה לא שזה רק עכשיו יש אנרגיות כאלה, ורק עכשיו קורה דברים, כאילו, אני חושבת שזה כל הזמן משתנה. וככל שהזמנים עוברים, הזמן, ככה אני רואה את זה, מבחינת העשור הזה, ככל שהזמן עובר והופך להיות יותר מהיר, אנשים מרגישים דחק, כאילו, בתוך עצמם, לעשות משהו עם עצמם, ליצור. ואם יושבים ונחים על זרי דפנה, שנקרא, לא כולם נחים על זרי דפנה, אבל אם אתה יושב ונח ואתה סוג של בפאוזה על החיים, אז המציאות בעצם משקפת לך כל מיני טריגרים חיצוניים כדי להניע אותך יותר ויותר, וזה מה
רוב האנשים, אני חושבת, חווים כרגע ולא יודעים לתת לזה שם. לא יודעים, כן, בדיוק, לא יודעים לתת לזה שם. עכשיו, תבינו, זה לא, אתם לא לבד בסיטואציה הזו, זה מה שעובר אצלכם בראש, הרבה חווים את זה ביחד. זה קולקטיבי. כולם חווים את האבולוציה הזאת. כאילו, תמיד לבני אדם יש את הקטע הזה שהם לא מספרים את מה שהם חווים. אנחנו חושבים שזה רק אצלם בראש, כל הדאגות, כל הפחדים, כל הזה, אבל בסוף זה כולם חווים את זה, כן? ואם כולנו עוברים איזשהו משהו קולקטיבי, נניח כמו קורונה שכולם עברו, אז זה מחלחל לכולם, אתם יודעים, או נניח אנשים שחווים עכשיו את המצב הפיננסי, כי השוק לא איי-איי-איי, בוא נגיד את זה ככה, ובחדשות שמדליקים, מי שצופה בחדשות, אז הם צופים והם רואים את זה, והם מרגישים את זה, אז הרבה מרגישים את זה, כן? אתם לא לבד. It's not your own experience. זה לא העולם הפנימי שלכם בלבד, מה שאתם חווים. נכון. ובימים האחרונים הרגשתי מין דחף כזה, גם בגלל כל מיני דברים אחרים, להתחיל לכתוב קורס על תקשור. כי ככל שהזמנים עוברים, אני חושבת שיותר ויותר חשוב שאנשים התחברו לעולם התקשור הפנימי שלהם, ולא בשביל לתקשר לאנשים אחרים, או לקרוא את העתיד, או מה יהיה איתי, זה לא מעניין אף אחד. מה שמעניין זה הרגע הזה, וכשישבתי לכתוב קורס בימים האחרונים, תמיד יושבתי מוזיקה לכתוב, והתחלתי לבכות, הרגשתי ממש, אני עוד רגע בוכה, אני חוזרת לאותן תחושות, הרגשתי כאילו הדבר הזה באמת ישנה אנשים ובאמת יעזור להם להגיע לעני הפנימי שלהם כדי לתקשר ולהרגיש בבלנס ובשליטה כמה שאפשר על הנרטיב הזה. אז גם לי זה מרגיש ups and downs, גם אני מרגישה את אותם האנרגיות, לפעמים אני בהיי לבל כאילו וואו, בפרץ אנרגטי, ולפעמים גם מאוד מאוד קשה. כי העולם פה ב-3D הוא בתנועה איטית. אנחנו חיים עולם מאוד כבד מבחינת התדר, מבחינת התזוזתיות, והכל לכן הופך להיות יותר ויותר מהיר, ולכן זה זר לנו ואנחנו מרגישים משהו מוזר בחיים. אין לנו יכולת לפרש או לתת לזה שם, אבל הכל הופך להיות יותר מוזר. והמוזרות הזאת היא משהו, הדבר החדש שאנחנו נצטרך להתמודד איתו, והקורס הזה שאני יושבת לכתוב, הוא לדעתי משנה כל כך, וישנה כל כך הרבה אנשים, אם רק הם ייתנו לעצמם ויאמינו שהם מסוגלים לשנות את המעגלים החשמליים במיינד, ולהשתנות ולקבל בינה אחרת שהיא יכולה לשנות להם את החיים, תכלס. וזה כל המהות של מה שאנחנו עושים כאן, זה אנחנו מרגישים, אולי זה נשמע מיסיונרי קצת, שליחות מאוד מאוד גדולה. לא, כי אנחנו מגיעים ממקום שאנחנו לא ידענו איך עושים את זה, גילינו איך עושים, או אנחנו מגלים, לא גילינו, אנחנו לא יודעים הכל. לא, אנחנו כל הזמן לומדים ולומדים ולומדים, וזה לא מסתיים אף פעם, וזה גם לא הולך להסתיים, כי אם אתה אומר אני יודע הכל, ואתה נשאר בתקיעות, ואתה חווה את עצמך כאל גדול, אז כאילו מה המהות של הקיום שלך פה? נכון. למה אתה פה בכלל? בשביל ליהנות. נכון. שעשית פן. גם. טוב, אז אנחנו עוד שנייה נפגשים עם עומרי, ו... let's see you there. טוב, אז אנחנו פה עם עומרי, רואים אותך נו? רואים, כן? בסדר, עדיף שיראו את עומרי. כן, אני יודע, קצת. עשינו פה פגישת ייעוץ עם עומרי, שהייתה... וואו. הוא העיף אותנו. לא, באמת. ברמות שאני חושבת שכל בן אדם שיש לו עסק חייב לתת לעצמו, אם הוא אוהב את העסק ואוהב את מה שהוא עושה, הוא רוצה להגיע ללבל הבא. מועדון היזמים ועומרי בכלל, כאילו, זה עילוי מבחינתי. כן, אותך זה נכון. וללמוד מכל משפט שיוצא מהפה או מילה, זה מבחינתי, זה מדהים, זה זהב. כן, אז באמת עומרי, סחתן עליך, תודה רבה על הפגישה. Thank you. ממש. אתה רוצה לספר על מועדון היזמים קצת? בשמחה, אפשר. אז מועדון היזמים זה בעצם פלטפורמה שהקמנו לאנשים שרוצים להקים עסק בתחילת הדרך,
כאלה שאין להם רעיון, אין להם און, אין להם ניסיון, אבל הם חולמים להיות בעלי עסקים, יש להם הרבה רעל בעיניים, הרבה אמביציה, והם מחפשים את התמיכה ואת הסביבה ואת הידע ואת הכלים, בין אם זה בליווי אישי, בין אם זה בליווי קבוצתי, בין אם זה בפן, מעבר לביזנס. זו הפלטפורמה שיצרנו, התוצאות שלה מדברות בעד עצמן, מי שרוצה להכיר יותר או לראות את התוצאות שאנחנו יודעים לייצר, מוזמן לעקוב באינסטגרם וגם לצרוך לא מעט תוכן ביוטיוב כדי להבין מה אנחנו יודעים לעשות. כן, טוב, נשאיר את כל הפרטים של מועדון היזמים למטה בתיאור של הסרטון. וואו, אנחנו עמומים, עמומים, בהלם. כן, יאללה. ביי. טוב. וואו. וואו, וואו, וואו. תכף נספר על הפגישה. עכשיו, הולכים הביתה. כן. יש לנו... יש לנו איזה שעתיים נסיעה נראה לי, משהו כזה, אם לא שלוש. לא, אנחנו נכוון לשעתיים. כן, יאללה, באוטו. הלו, נור. היי. טוב, אנחנו אחרי פגישה עם עמרי כהן, תותח. ו... תשמעו. הפגישה הזו... השאירה אותנו ספיצ'לס. כן. מעטים מאוד האנשים שאנחנו נפגשים איתם והם משאירים אותנו ספיצ'לס, מה שנקרא. וכאילו באנו עם איזשהו צורך מסוים כדי לדייק אותנו מבחינה עסקית בכל מה שאנחנו עושים, ופשוט פגע בול. בן אדם מאסטר. כן, ממש. יש פה רוח אנרגטית, זה לא עסקי נטו, זה יש פה כל כך הרבה רוח בבן אדם הזה שאני לא חושבת שהוא מבין בכלל מה הוא ומי הוא ועד כמה הוא משפיע על אנשים. ממש. וזה לא היי של פיק, זה מין תובנות שאתה, שהן נמצאות עמוק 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 בתוך התת מודע, ופתאום זה הכי אובייס, הוא מביא לך את זה בצורה הכי אובייס, ואתה גם מאשר את זה לעצמך תוך כדי פגישה ומבין שזה הדבר הכי נכון לך לעשות. זה כאילו דיוק ברמת, אני כאילו יש לי אנלוגיה לזה מבחינת מיתרים של גיטרה, שהמיתרים אמנם נמצאים, עושים מוזיקה, אבל הם לא מדויקים. ואז הוא מגיע ופשוט עושה לך פיין טיונינג כזה לצליל המדויק שלך, מה אתה צריך לעשות בדיוק, איך אתה צריך לעשות את זה. וכאילו ישבנו פגישה שהייתה אמורה להיות שעתיים, ישבנו איתו 3.5 שעות כמעט, זה טס, זה עבר ככה. נהננו וספרנו כל מילה כאילו ברמות ש... וואו, כאילו ממש. אני חושב שבן אדם שמגיע לאפיין עם מישהו בפגישה כל כך קצרה, וגם לתת לך את הדיוק, וגם לתת לך את את הכלים כדי ליישם את זה בסופו של דבר, פגישה כל כך קצרה, אתה צריך להיות בן אדם מאוד מאוד מאוד, מאוד מיוחד. זה לא כזה פשוט. זה אינסייט כזה שונה מאוד מאוד מאוד. כי זה גם פרקטי, גם מדויק, גם מכוון מאוד. זה לא באוויר. מה המסר אבל שאנחנו אומרים על דבר כזה? כאילו הפגישה הזאת לא עלתה לנו זול. ממש לא, לא. כמה אלפי שקלים. זה פגישה מאוד מאוד יקרה והיא שווה. לא, יותר מכפול, יותר מה מ... מה זה כפול? זה לדעתי שווה פי 10, אולי פי 10. פי 100 לדעתי. כי לפעמים דרושים אנשי מקצוע, ודרוש להוציא סכום כדי להתחייב, כי רק כשאתם מוציאים מהכיס אתה מחויב לתהליך, אם זה היה ניתן חינם. אנשים גם היו מתייחסים לזה באותו יחס, ככה אנחנו בני אדם, אנחנו שוקלים דברים על ידי כסף במיינד שלנו. למה אתם משקפי שמש? כי לא ישנתי כל הלילה, ולא ישנתי כבר כמה לילות. בדיסטנס, כן. ואתם רוצים את העיניים שלי. אז... עוד מה שאמרת נכון, בן אדם לא מוכן להשקיע על עצמו, גם אפילו כשאין לו, כמה מאות שקלים, כמה אלפי שקלים, לא יודע כמה, כאילו, כמה שזה לא יהיה, לא מוכן להשקיע על עצמו, זה אומר שהוא לא... הוא לא מעריך את עצמו, הוא לא מאמין בעצמו. כן. והוא לא מבין שהערך הזה יחזור אליו, באבו אבו, זה כמו שאנשים אומרים לנו, אתם לוקחים יקר מדי על פגישות, חלק מהאנשים, לא כולם, כן? אני לא חושבת, אגב, אני חושבת שאנחנו נותנים פה משהו מטורף. כאילו, אז התשובה שלי קודם כל זה בסדר גמור, זה דעתך, הכל טוב, אבל אנחנו יודעים מה אנחנו שווים, אנחנו יודעים מה הערך המוסף שאנחנו נותנים. וגם יש פה איזושהי התחייבות, בדיוק, יש פה התחייבות. שעשינו דנה ונתנו חינם, אז
גם זה היה נראה ככה. נכון. זאת אומרת, אנשים היו מבריזים. אנשים היו מבריזים. מבריזים לי, כן, היו מבריזים, ממש. מתקשרים אליך 10 דקות אחרי שהפגישה אמורה להתחיל. אפילו לא, אנשים היו מבריזים לי, בלי סוף. כשאתה משלם, יש איזושהי התחייבות מצדך, וכשאתה משלם גבוה על אחת כמה וכמה, אתה אומר, אני מוכן, אני מחויב לתהליך. אתה מגיע יותר מוקדם. ויש פה איזושהי התחייבות, וזה נקרא לזה פסיכולוגי, איך שאתה לא רוצה לקרוא לזה. כמו שאתה יודע שאתה משלם על מוצר טוב שיחזיק לך הרבה זמן, אז המידע הזה הוא מוצר אפילו שאין לו, אין לו, אין לו מחיר. אז הערך, המסר שאנחנו רוצים להעביר כאן זה, קודם כל, אם אתם צריכים להתייעץ עסקית, לכו לעומרי כהן, לא תצטערו, וואו. אם הוא יקבל אתכם, כי הוא לא מקבל כן. כל אחד. אם זה כאילו מעניין אותו. אם זה מעניין אותו. הוא עושה דברים שלנו. ודבר שני, תשקיעו בעצמכם, כי בסוף זה הקופסה הזאת פה, שיש לנו בין שתי אוזניים, היא הכי חשובה, ואם אנחנו לא משקיעים פה, אז אנחנו דורכים במקום. ובין אם זה אומר אפילו לקבוע שיחת ייעוץ איתנו, בין אם זה לקבוע שיחת ייעוץ עסקית, בכלל, באופן כללי, אנחנו צריכים להבין שאנחנו אמורים להתייעץ אחד עם השנייה. זה הקטע שלנו. אני מתייעץ עם נור כל הזמן. נכון, נור? אז מפה אנחנו הולכים למסיבת סיום של הבן שלנו, עידן, בים, מסיבת סיום של הכיתה. אז נור ממש מתרגשת, היא בעד רף על זה, כן, היא רוצה ללכת, היא רוצה ללכת לים כבר, זה. ממש. אבל מה רע, רמי? אני הולכת בשביל הים, בסדר. עד השקיעה, הראש שלי לא שם, הראש שלי לא במסיבת סיום. מחזיק יד ביד. אוי, כפה עליך. לא, הראש שלי לא במסיבת סיום, הראש שלי באש פנימית. מה אני עושה הלאה, איך אני... ביצוע, לביצוע, ליישם את כל מה שאומרי אמרנו. איך אני לוקחת אותנו צעד אחד קדימה ומיישמת דברים כמה שיותר מהר. וירדו לנו הרבה סימונים, גם מבחינת תקשור, מבחינת התקשור הפנימי של מה שאני מקבלת, מה שאנחנו חווים ביום יום. כי לפעמים היקום מדבר אלינו דרך אנשים. כשאנחנו לא מאפשרים לאנשים האלה לצוץ בחיים שאנחנו חוסמים את זה. לפעמים יכול להיות בן אדם הכי קטן שיבוא ויגיד לך, אז למה אתה לא עושה כך וכך וכך? ויכול להיות שהוא מדייק אותך, רק אתה לא שם לב. אתה רוצה להקשיב לעצמך, ואתה לא שם לב. היקום מדבר לנו בדרכים נסתרות, ברמזים ובסימנים. ויכולנו לקחת, היה לנו כאילו אפשרות לקחת ייעוץ אחר. ואני זוכרת, כאילו, רוני שאל אותי, אז מה את אומרת? ניקח את הזה, ניקח את הייעוץ הזה? אמרתי לו, לא. לא, אנחנו לא הולכים לקחת את הייעוץ הזה, כי אני חושבת שעומרי יכול לתת לנו משהו אחר, אני מרגישה מעומרי שזה המקום המדויק, ואני חושבת שעשינו את ההחלטה הנכונה, אני מרגישה סיפוק מאוד גדול, והייתי יכולה לשבת איתו גם עוד 5 שעות לדבר איתו, כי הבן אדם לא רק מעניין מבחינה... אני אף פעם לא הייתי בריכוז כל כך גבוה בשיחה כזאת ארוכה. כאילו, שיחה בדרך כלל אתה חושב על אוכל, אתה חושב מתי תסתיים בפגישה, על איזה פגישה יש לי אחרי זה, מה יש לי לעשות היום? לא אכלנו כלום, כאילו, עד שאנחנו... לא, כלום, לא היה שולחן אוכל אפילו, אנחנו קפה ותה ו... כן, רק זה, מאמי, את לוקחת ציבורים, אני יודעת שהם מקיף, חיי. מה לעשות, ככה זה, כשאני נוהגת, כשאתה תנהג, תנהג לבד. אני נוהגת ככה כי אנחנו צריכים להספיק. חוץ מזה, מזל שאני נוהגת, אחרת לא היינו מספיקים. כן. טוב, אז אנחנו נתראה. יאללה, ביי.